למה לא עושים תשובה? למה אנחנו לא עושים תשובה, אליה? יש לך הסבר? הרי אנחנו בדור נפלה. אנחנו בדור של נפילה, זה נפילות, התרסקויות, אנחנו כמו סוכה. אנחנו כל שנה שוברים אותה, בונים אותה, שוברים אותה. בית ששוברים אפשר לבנות, אתה צריך לפנות את הפסולת, להביא חומר חדש. סוכה, אותה סוכה בונים שוברים. סוכת דוד הנופלת, זה אנחנו. למה לא עושים תשובה? ועל זה עונה האדמו"ר. כי אנחנו לא מאמינים ולא מבינים מה יש בכוח התשובה שנתן לנו מתנת האלוקים. אנחנו פשוט לא מבינים. אנחנו לא מאמינים בכוח הזה. אנחנו בני תורה, חוזרים בתשובה, ובואו אני אגיד לכם משהו, רובנו לא מאמינים בכוח של התשובה. אנחנו חושבים כאן חוזרים בתשובה, ואנחנו לא מאמינים בכוח התשובה. לא מאמינים במתנת התשובה. לא מאמינים שיש מתנה כזאת שנקראת תשובה. תשוב אליי. לא צריך לסבך את זה. לא צריך לסבך את זה, אליה. מספחים את עניין התשובה, תיקונים, לא צריך לסבך את זה, פשוט. אבא, אביתי, חטאתי, פשעתי. אני באמת מצטער על זה. יש לי צער שעשיתי את זה, אבא, אני ממש מצטער על זה. אני לא אחזור על זה, אבא. אני מצטער. אל תיתנו ליצר לסבך אותנו. וידוי, חרטה, עזבת החטא, קבלה לעתיד, תשובת המשקל. אתה מסודר. אתה לא מאמין בזה. אתה בטוח שאני צריך לשלם איזה תיקון. צריך לשלם עוד תיקון. ולעשות עוד... לא! תעמוד בפינה דקה. אבא, סליחה! תראה ילד, יכול לצייר את אבא שלו שבועיים. הוא רק מגיע לומר לאבא, אני מבקש סליחה, אני... סליחה. יש לי אבא, הבת שלו סיפחה אותו. מעצרים, בית סוהר, שם רע, הרחיק אותו מאבא. איך שהיא אמרה לו את המילה, אבא, סליחה, אני אוהבת אותך. תתחיל לבכות כמו תינוק, נשק לה את הראש. תראה מילת קסם, סליחה, אבל תתכוון לזה. החתם סופר כותב בתורת משה. מי שלא מאמין בכוח התשובה, כוח התשובה לא תכפר לו. כי התשובה מכפרת על הכל, כי אין דבר עומד לפני התשובה. אתה לא מאמין בזה? זה לא יעזור לך. אתה לא מאמין שזה. אתה לא מאמין שזה את החטא הכי גדול? תחזור בתשובה, אבא, סליחה. אתה נהיה הכי נקי? אתה לא מאמין בזה. אז זה לא יעזור לך. אתה חושב שאתה חייב לבשר ודם? אתה חייב לבורא עולם. מה אתה חייב לו? מה אתה? תשובה. אבא, אני מצטער. אתם מבינים? זה מפחיד. זה מפחיד. מפחיד שיש לנו מתנה בידיים, אנחנו לא מנצלים אותה. יש לנו מתנה בידיים, אנחנו זורקים אותה. יש לנו מתנה היום בידיים, אנחנו זורקים אותה לפח. זה כמו עכשיו לקבל את ה... את התיקון הכי גדול בעולם לכל פגם. אומרים לך, אתה חייב עכשיו 30 מיליון, סוגר לך את החוב. סוגר לך... מה תעשה בשביל זה, אליה? אתה תרוץ, מחכים. אדם חייב 30 מיליון, מוכן לרוץ מכאן עד אוסטרליה ולחזור. תן לו רק מים בדרך. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בוא, אני אתן לך פתרון לכל העבירות שלך. בוא תבקש, סליחה. גמרא ביומא. אומרת הגמרא, חטא וטט, אומרת הגמרא, אומר איך תא ואשוב, איך תא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זה בידו אין מספיקים? בידו אין מספיקים. בידיים שלו לא מספיקים. אבל אם תבקש את הקדוש ברוך הוא, ייתנו לך תשובה. אל תתייאש. אל תתייאש. תתאמץ. איך אומר הבעל התניא? אם יתאמץ מאוד מאוד ויאמין בכוח התשובה, יסייע לו הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד, יחתור חתירה ויביא אותה בתשובה. למה? התאמצת? למרות שאמרתי לך שאתה כבר אין לך סיכוי. האומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, ובכל זאת רצית אותי.
וואלה, אני כמו העזתים, למדו מזה. אי אפשר לבוא מלמעלה, נבוא מלמטה, אני אחתור, אני אשלוף אותך. אתה שלי? מה, אני לפעמים יוצא מ... אין לי סיכוי, אלי, אין לי סיכוי, אין, זה נגמור. נגמור, אני אחותי הכי גדול, אני מנשם מלך יהודה קטן לידי. נגמור, נגמור, רבי, נגמור, נגמור. אומר, אחתם סופר, אומר, יצר הרע משחק בך בכוונה, לאמור לך את מה שהשם לא אמר לך, השם לא אומר לך, זה יצר לא אומר לך. אומר לך, יצר הרע, אתה נופל, קם, נופל, קם, לשקרן, יא נוכל, כמה אתה משקר, אתמול בלילה שמעת שיעור של רונן שאולוב, אתמול בלילה הלכת הבית, אמרת, אבא, זהו, זהו, אבא, אני חדש, אני טהור, אני נקי, המקווה, אבא, זהו, אני אש, אש, הולך ליער פה, אש, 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 יום אחד שרה את טמבל, לא אומר שעה, קיבלת וואטסאפ מהאי, היא מתאימקס, שקרן, הוא אומר, שקרן, איזה ש... אתה לא מן הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותך, יא סמרטוט, הוא לא רוצה אותך, יא שקרן, יא נעל בית, אתה לא מבין, אתה קליפה, אתה קליפוטס, אתה לא... חלאס, הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו הייתי אצלו, הוא צוחק עליך, אומר, זה לא ילד, זה גדה, זה... זה, זה דפקט! אומר, אך אתה מסופר ואתה תעמוד, תגיד, לקדוש ברוך הוא רוצה אותי. שובו בנים שובבים, אני ארפא אתכם! יצרה, אתה רוצה, אה? אתה רוצה שאני ארפא את עצמי בן השוב? קדוש ברוך הוא שאני רוצה, הקדוש ברוך הוא שאני אשוב, הוא ירפא אותי. אל תאמין. חסים לך מחשבות, לא, אתה כלום, אתה רק נוב, זה... כלום, אתה זה, זה אתה גמור, אתה גמור. זה לא, זה, זה, זה יצר הרע. דווקא בגלל שאתה כזה גדול והתשובה שלך כזו גדולה, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבוא אליו. אבא, אני מבקש אותך בחזרה. אבא, אני מבקש שתחזיר אותי. אבא, אני מבקש שתסלח לי. אבא, אני מבקש שתקבל אותי. מקבל הקדוש ברוך הוא פני שווים. פניהם של מי? של כל מי שמבקש לשוב אליו. כן, אבל נפלתי 200,000 פעם. נכון. אני עדיין רוצה אותך. למה, אבא? אתה הבן שלי. אבל אבא, אני רקוב. המעשים שלך רקובים. התשובה שלך, תרפא אותם. אבא, כן, כן. אבל אמרו לי, אבל אני... אני רוצה אותך. אתה רוצה אותי איך? תבקש אותי. צא, תתבודד, תצעק, אבא, אני רוצה אותך. נמאס לי ליפול. אבא, אתה יצרת את היצר שלי. אתה בראת את היצר שלי. אתה הרמת עליי קשיים. כן, לך. לך, תהיה אז. איך אומר רבנו, איך אומר רבי נחמן? תהיה אז מול השם, בקדושה. אבא משחק עם אמא שלו כדורגל. מה, לא ברור מנצח, אבא. אבל האבא, מה קורה? שהוא רואה שילד נסה להכניס לו גול? נסה לשחק איתו כאילו הטיות, כאילו עושה לו ככה? מה עושה, אבא? פותח רגליים, כך, כנס. תעיז מולי! נכון, נפלת, אתה קטן, אני גדול. אבל תראה לי שאתה רוצה, אני אתן לך להכניס גול. אל תרפה את עצמך מהתשובה. אני רוצה את התשובה שלך.